תני לאבי. אבי. תני לו גם שנור. אבי חי. מה זה דבר הזה? תביא לי חלוק, מה? אבי, יש גם כזה? ניר, יש כזה, הנה. זה לי, זה לי. מה זה מאחורי הקלעים? ניר, לאט? נו מה, מתחת? לא, למה אין כפתורים? נראית כאילו יצאתי מהברבנל עכשיו. איפה זה? ניר, תתלבשי! אני מוכן להתי? יואי, זה חולה. רגע, כמה יש? בסוף אני שם? נתי ממש חליפה, שחור לבן. רגע, תקח ניר גרביים. מה יעזור לי הגרביים? קח רגע. לא, אתה רציתי גרביים גבוהות. מאיפה אני אשים אותם? יש נעלי פאקים. נתי, מה זה? לא יראו. תביא דיגיטן, זה אמור להיות תביא את מקדימה? הפרקים, תביא. תביא לקשור. נתי, תביא. איזה לקשור? זה כזה. אני אקח את זה. רוצה פאה, לילי? נתי להשאיר ככה? אחות בלונדין. האחות שאני, לאט נראה לי. איזה אלה? לא, יש שם... לוי, תירגע. זו הפעה של שמאלה? כן. מטפחות זה? מטפחות? יש לך כן, הצעות? כן, כאילו של פעם. לא, אל תצלם אותי. ויש עוד משמעת. כן. חלוקים גלית, זה קצר הדבר הזה. ככה היו פעם, לא? תגיד משהו ברוסית, גלית. Нет, сказала, спасибо. ניר, אבל זה לא ללב? כן, דוד, קצר. זה אמור להיות ככה. זה קטעים. צ'ה, צ'ה, צ'ה. תביא. אני גלשן. הוא שם מגן. נתי, תצטרך את שם, על החיים, שם. יואו, אתם הורגים אותי. מיכל, הבאתי לך גם... רוצה פאה? יש לי פאה. אני לא בלי פאה. חבר'ה משחקים כדורגל, אוקיי? משחקים. ואז רואים, החבר'ה כאילו, פעם ראשונה מה שצריך לעשות, אני רוצה שפתאום כאילו יסתובב, ואז שיה. זה שיה, יש לי שלט שכתוב שיה, אוקיי? וזה אז, זה אתה. אחרי זה אני מסתובבת, ואז אנוצ'קה, ואז כאילו הצגה של הדמויות. עכשיו, מתחילים לשחק, אתם מתחילים לשחק. פתאום, אתה, אבי, אתה עושה לניר ככה. תראה. אז הוא אומר לך מה וזה, אז אתה אומר לו, תראה את הבנות שמה. אנחנו מגיעות מרחוק, הולכות ככה, חבורה של פיזיותרפיסטיות, מדברות אחת לשנייה. כן, ברוסית. מדברות. אוקיי? וככה, רואים אתכם משחקים ואנחנו מגיעות. בואו נשים עוד על השיניים. אוקיי. ואז, כשמרחוק מגיעה המשלחת של עולות מרוסיה, כפיזיותרפיסטיות. פתאום, שיה אומר לאחד החברים, בונה, תראה את זאתי, חבל על הזמן, מה הייתי עושה לה? אז החברים אומרים, באמת, כוסית, אוקיי? ואז, כאילו אתם מדברים, ואז הוא אומר לך, אין סיכוי, אבל... אין סיכוי. אבל אם הייתה הולכת עם שיער פרזור. אני אעשה פרזור. זה לא נורמלי. תשארי את החלוק הזה צמוד. גריז. אני צריכה לזכור לא לגרד. בקיצור, ניר אומר לחברים, אין סיכוי, אבל אין מצב. אז אומרים לה, אין מצב עליה, לך על אחרות. לא, אני רוצה אותה. טוב, אז מה תעשה? אל תדאגו, תקשיבו. והוא ככה מצטודד. אני עכשיו זורק את הכדור, אתה זורק את הכדור, ליד איפה שהן נמצאות, אני מביים נפילה. הן פיזיותרפיסטיות, נו, רק כזה על הדשא. זה לא חייב. לא, תהיה משהו יותר יפה. הוא יעמוד לידכם, כאילו הוא ירוץ לידכם, נגיד אילן ימסור לו. מה זה, בייסבול? לא, אילן ימסור לו ואני אבוא כאילו עושה לו גליץ' והוא ייפול. אפשר גם. סבבה? אוקיי, ואז איך שזה קורה, הפעם הראשונה, כולם, אני פתאום מתעסקת במשהו מאחוריי, לא ראיתי ששיה נפל, כל הבנות חוץ ממני מצאים בך. ואתה
אתה מסתכל כזה, אתה אומר, איפה, כאילו זה לא הם, אתה אומר להם, לא, לא אתם, לא אתם, לא אתם. תלכו מכאן. אז אומרים לך, שי, אתה נפלת. תלכו, הכל בסדר, הכל בסדר. ממשיכים במשחק, אתה מתחיל לשחק. ואז אתה עוד פעם, אתה עושה לו פעם שנייה, עוד פעם. ניר, אתה איתי? פעם שנייה. עוד פעם, הוא זורק לך את הכדור. אוקיי? איזה שעיה. הוא זורק לך את הכדור. הוא קורא. פעם שנייה אותו דבר, ענת לרגע הלכה הצידה. אני אעשה כאילו כל פעם. פעם שלישית, אתה נופל על... פעם שלישית אתה נופל ממש עליי, ואין לי ברירה לטפל בך, ואז יש שלט, אהבה אישה גורית. אחר כך הוא יצלם אותם, רק את השלטים. אהבה ממבט ראשון, וזהו. רגע, אולי יותר יפה שהוא יפיל אותך בטעות, וטיפלו ותהיו אחד על השני. אני לא רוצה להסתבר בנפילות, מה אכפת? יאללה, זהו, בסדר? תן לי פה. טיפה Как נעימה. дела? לא. Очень-очень. Очень. בכל... Лилия, בציניות. אתה אדישה. Доброе утро. אבי, בוא אליי. תן לי. Доброе утро, גם. Добрый вечер. Доброе утро. Хорошо. Аночка, как дела? הכל בסדר, ברוך השם. תהיו בקשר. Это... אתמול הלכתי לביטוח לאומי. מי אתה סקזר כנס! במאיה? נייט. אי אפשר ככה. מה אתם חושבים על השיעור האחרון שהיה לנו? אוקיי? אוי, זה היה ככה. מתחילים. Доброе утро, בנות. טוב. как дела היום? אילן! Хорошо. שלחתי חדשו. מה? איזה שיעור מעניינת אתמול? מאוד משהו. מאוד מעניינת. ברוך השם, תהיו מבין בקשר. הכל. בדיוק. מה זה? הגנטיקה של גוף הגנטיקה. אדם זה משהו. אני יפני מאיו את השיעור אתמול. יפני מה יש? אני אסביר לך פתאום. אני אסביר לך. אני רוצה עוד שיעור עם מרצה. או! נתחיל? Доброе утро, בנות. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר אור. как дела היום? תהיו בקשר. אבי, אילן! נורמל. תראו מה הולך פה. נורמלנה. מה עשיתם אתם לא אתמול? מאמינים. היינו בשיעורה? גנטיקה של גוף עכשיו אדם. מה היה? תראו מה עושה. אני לא הבנתי אנחנו הולכים, אני מה? מרים מפה. אני כולם. אשלח לך מרצה עוד פעם. נדלקה למרצה. לא רואים. אקספרס פרימה המרצה הזה. אקסטראורדינר. תהיו בקשר. תהיו בקשר. משהו. משהו. אוי, что ты хочешь? איי! לא! לא! לא אתם! איי! אני בסדר. איי! לכו, לא קרה כלום, זה לא היא. מה פצוע? סתם הוא מדבר. אז רוצה בחורות. כן. בוא נדבר על שיעור שעבר מה היה שהיה. בשיעור? אבי, אילן, בואו רגע. שומעים? עכשיו אני בפרופסורה של נופל. אנליטה והיא באה. של פסיכוסומטיה. איי! כל הזמן כל איי! לא, אני בסדר. מה בסדר? בסדר. מה קרה? עכשיו... לא, אין עבודה, תלכו. אין שפה, קשה. איי! אני לא פרינסס. Доброе утро, בנות. מה נשמע היום? בסדר גמור, ברוך השם. הלו, חבר'ה, בואו הנה. שמו אותנו היום במגרש. התכנסות. כדורגל מכבי, כן. אתם רואים את הזאת שיעורה בחור? במגרש. אתם רואים את זאת עם השיער האדום? שיעורה אתמול. תהיו בקשר. היום אתם מסדרים לי תהיי אותה. אתם בקשר. שולחים לי לשם ואני נופל. תעשה את זה. למדנו גנטיקה של גוף אדם. גוף אדם. איי! אני לא מרגישה טוב. איי! לא קרה כלום, אני בסדר.
בסדר. בסדר. בסדר, תן לי. היא לא באה, אני לא יודע למה. אנוצ'קה, את לא מרגישה טוב היום? אז למה את לא בפעילות? יש לי מיגרנה. מיגרנה. אז אנחנו נחליף אותה. בסדר? איי. תלכו את בסדר, אני בסדר. לא קרה כלום. אני לא מרגישה, מה קרה לו? עכשיו אתם תופסים אותם. אני לא רוצה את הבנות האלה. זה תופסים אותם. הכדורגלנים האלה. ראשי. הכדורגלנים האלה, זה משהו. אוי, אנוצ'קה, אנחנו עייפות. איי. אני לא יכול. אוי, אנוצ'קה, אהובתי, אני אוהב אותך. אני לא יכול בלעדייך. שיה, גם אני, ככה כמוך, אני מרגישה. תהיה בקשר. תסדרי חדר. תעשי כביסה. בוא לאכול. אני בישלתי. כל היום בישלתי. שיечка. טוב, זהו, כואבת לי הרגל. אז אתה בא אלינו, תקשיב, אתה מוסרים לי, אני הולך לביים שם נפילה. בנות! צריך להיות רצינות! אני הולך לביים שם, וכל פעם אתה... תראה אותם, תראה. מביאה כדור. ליד, את דומה ל... תראו את זאתי עם החום. מי זאת? אין לך סיכוי איתה. אני חייב. אנחנו עושים עכשיו תוכנית, אתם שולחים לי את הכדור לשם ואני נופל. מה נשמע בוקר? וואו. אותנו במגרש היום. תראו את זאתי עם החום. אני לא יודע מה לעשות איתה, אתם חייבים להכיר לי אותה. היום אנחנו נסדר לך את הסיפור, עליי. אל תדאג. אבל אין לי סיכוי איתה. יש לי תוכנית. מה היה? אבל היה היה מרצה? משהו. יאללה. באמת? תן לי פס. ליאת נדלקה. איי! איי! לא, אני עבר. מה זה, היא לא באה? אני לא יודע מה לעשות. אילן, תשלח לידה, שהיא תראה. איי, אני מת. אני לא מרגיש טוב. לא, זה בסדר. עבר. מה זה? עכשיו תפסו אותם. באותו סדר, ליאת. למה את לא משתתפת? למה את לא אותו דבר. יש לי מיגרנה. כל יום יש לי משהו אחר. יש לי פסיכוזה. איי, לא יכול. מה קרה לך? פה, הקרסול, פה. הקרסול? פה. הכל בסדר? תהיה בקשר. מה קרה לך? בקרסול? אנוצ'קה. איך קוראים לך? שיה. אני אוהב אותך, אנוצ'קה. אני אוהבת אותך בחזרה. מהרצליה ועד רעננה. אני אוהבת אותך. שיечка. אני אכיל לך אוכל. תהיה בקשר. אני אכיל לך. תסדרי חדר. אני אסדר חדר. כואב לך קרסול? כן. אני אכבוש לך. פה הקרסול. אני חושבת... הקרסול. שאתה זה. הקרסול, אני לא יכול עם הקרסול הזה. אנצ'קה. הלאה שיעה. Доброе утро, בנות. Доброе утро. מה שלומכם היום? בסדר גמור, מה יכול להיות? איזה
יופי שמו אותנו במגרש. תרד זאתי כן, רחוב. עם מכבי. משהו משהו היא לא תרצה אותי נמאסתם את בחיים, השיעור אני יודע. של לא, אתה אתמול. לא יכול לדאוג לך, אתה חייב לנסות קודם. תראו מה מה עושים. היה בשיעורה? אני לא יכולה שולח. להגיד. משהו, זה מרצה אני נופל. משהו. משהו אקספרס. הגנטיקה? הגנטיקה של בעלי חיים? איי, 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 אני איי, כדור. הקרסול, הקרסול. הקרסול. איי, איי, אני לא יכול יותר. לא, לא בסדר, לא קרה כלום. תרגיש טוב. היא לא שמה, היא לא באה להציל אותי. ינוצ'קה, מה אני יש לך פצוע. היום? היא לא באה להציל לך? אותי. יאללה, עוד פעם. יש לי מיגרנה. מה יש לך? מיגרנה, כל פעם משהו אחר. מיגרנה, אז תפסיקי לבלות איי. בלילה. איי, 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 הקרסול. איי, הקרסול, הקרסול. לא, לא קרה כלום. בסדר, בסדר גמור. בסדר. היא לא באה, עכשיו היא חייבת לבוא. ואתה לא שולח טוב, תשלח טוב. חייבים עכשיו. אני משיג אותה עכשיו. עכשיו אני אשיג אותה. אני הולכת לפארק. אני לקונצרט. אני לדיסקוטקה. וואו. וואי. איזה איי, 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 הקרסול. תגיד שהיא לא באה. מה זה, היא לא באה? טוב, עכשיו אנחנו חייבים להצליח. אני לא יודע למה היא לא באה. תקשיבו, עכשיו מה נראה לי עם שהיא שמה כל לב. החברות שלה באות? עכשיו אני אדאג לזה שהם לא יבואו והיא תבוא. יאללה, פעם שלישית זה סמוך עליי. תמיד מצליח, ניר. טוב, עכשיו אותה תוכנית, אבל קצת ביותר... ניר, היא לא באה. היא לא באה, חבר'ה. מה עושים? עכשיו אנחנו חייבים להצליח. היא רוסיה שווה, לא סתם. אנחנו נצליח עכשיו. שיהיה, פעם שלישית זה תמיד אני מצליח. סומך עליך. אותה התוכנית, עכשיו מצליחים. אבל תמסור טוב, שימו אילן, ידיים, היא שימו לא ידיים. רואה אותי. אני שימו אמסור ידיים, מדויק. שימו הלאה, ידיים. עכשיו. היי, יו! יאללה. חבר'ה, למה היא לא באה? אני לא מבין, היא לא באה לטפל בי. טוב, היא רוסיה ששווה להשקיע בה. אנחנו חייבים להצליח עכשיו. שהיה, פעם שלישית זה תמיד מצליח. יאללה, אוקיי. אני סומך עליך. אילן, נעשה את עכשיו התוכנית. עושים תוכנית, אנחנו מצליחים. שימו ידיים. יאללה. היי, הופ! ינוצ'קה. הפעם אנחנו הולכות ואת לא באה. איי, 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 הקרסול, הקרסול. אוי מי גוד. איי, הקרסול. איפה? פה, אוח, הקרסול. הקרסול שלך. איי, אוח, מה אני לא קרה? מרגיש טוב. אוח, סוף סוף הגעת אליי. אנוצ'קה, אני אטפל בך בקרסול. איך אנוצ'קה. קוראים לך? שיילה. אוח, אני אנוצ'קה. אנוצ'קה, אני אוהב אותך. שי, אני אוהבת אותך. תסדרי חדר. אני אכין אוכל. איי, איי, איי. תהיה בקשר. איי. שיוצ'קה. זה לא קרסול בכלל. זה קרסול. קרסול ברוסיה זה קרסול. איי, איי. אוח, אני לא יכול יותר. שיוצ'קה. תתרומם אליי. איי, איי, איי. איי, איי. איה, הקרסול. מה קרה? מה קרה לך? איה, הקרסול, וזמיר, הקרסול. אוח, אוי, מה קרה? אנוצ'קה, הקרסול שלך? זה את. סוף סוף הגעת. אוח, מי אתה? איך קוראים לך? הקרסול. כן, אני אטפל לך בקרסול. תהיה איי. בקשר. איי, איך קוראים תסדרי לך? חדר. שיה? שיילה. שיילה. אני אנוצ'קה. אני אטפל אנוצ'קה, לך אני אוהב בקרסול. אותך. אני אוהבת אותך גם, חיכיתי שיה. לך כל החיים, גם אנוצ'קה. אני חיכיתי לך. אנוצ'קה. אוח, אוח. חיכיתי לך. אוח. אוח. אוח.
לשבת, יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. שפת הים עוד רגילה לסנדליך, אם לפעמים אתה יוצא עוד מכליך, אם טיפ-טיפה חוצפה מן הנשמה שלך לא פגע, ואם בינתיים לא קראו לך להגע, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. עוד מושכים אותך שירים וגם גיטרה, אם צועקים לך זה נוער, זה בררה, ואם עוד בחורות ברחוב עושות לך עיניים, ויש לך זהב בלב ולא בין השיניים, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. היא כל כך יפה, זה צובט בלב שלך, אך בכאב עצום. היא לא מבינה שאני רוצה אותה, לא אומרת לי כלום. בגינה תשב עם הטבע להתערבב, היא והשושנים, שתי מילים אולי, הגדר מאחוריי, אין לי אומץ מתאים. כל השבוע חלון פתוח, כוכבים מעל ולב מתמוטט, הייתי נותן לה שק של סנטימנטים, אך אני מתבייש לתת. זה קורה רבות גם במשפחות טובות, ילד אוהב אישה
We drift deeper, and life goes on. We drift deeper, drift deeper. We drift deeper. שבת 8 בבוקר, קמתי מוקדם ולא היה לי שום רכיבה על אופניים, כמו שאמרתי לכם. אלי, אני רוצה שתגיד כמה מילים. אבא ואמא חוגגים 50, חודש אחרי חודש. רשות הדיבור. טוב, אם הם חוגגים 50, אני 30 שנה איתם. לא מצטער לאף רגע. יש איזו טעות קטנה שאני ושיה עשינו. במקום לקחת את הרכבת לשוודיה, חזרנו לרומא. אבל כנראה בסופו של דבר זה ישתלם. אוהב אתכם. ממני, מאפרן, משוש. אהבה אמיתית, ואוהב אותך, ילדה יפה. בוקר טוב, שיה וענת, קודם כל מזל טוב, הרבה אושר ואושר, תמשיכו להיות כמו שאתם. ושיה, אתה רואה, בשעה 8 אנשים בים, לא כמוך יושנים, הגיע הזמן שתתחיל לרדת גם ב8 לים. כל טוב לכם. לענת ושיה החמודים והיקרים, הגעתם לגיל 50, אנחנו מאוד מתרגשים. התחלנו את הסדרה של שנות ה-50 בחבר'ה. ואתם הראשונים, אני חושב, לא? יחסית, כן. והגענו עד עכשיו ביחד, ואנחנו מאוד אוהבים אתכם. איך שאתם, תישארו איך שאתם, ושיהיה לכם רק טוב, כל המשפחה, עם החברים, ותעשו שמח כמו שאתם יודעים תמיד. אני מאוד מאחל להם מזל טוב, ואני מאוד אוהב אותם. ואני מקווה עוד הרבה שנים להיות איתם בים. ושיהיה להם הרבה מזל. גדעון, אבל איפה שהיה? בתחת שלי. לכבוד הזוג הצעיר, שמאז שהכרתי אותם החיים שלי השתנו. התחלתי לשתות, התחלתי ליהנות. ובשש יש איזה אחד שאני מפסיד לו, אבל חבל, למחוק את זה. להיות איתם במסיבות זה חיים אחרים. שתמיד נשמח ונעשה חיים ונשתה ביחד לחיים. כל טוב. שיה, שחקן מתקות נאמבר 1 אני חושב, כן? שיהיה לו הרבה שנים טובות של הנאה, של משחק, של שתייה, ורק בריאות. אמן. אמן. ענת? שתהנה ממנו. זה עזר כנגדו. ושענת תנצל אותו ותהנה ממנו. שגם לה יהיה את כל הטוב בעולם, לה ולילדים. תודה. לשיה וענת מזל טוב. האנשים עם הלב הכי רחב שאני מכיר לפחות, שתמשיכו ליהנות ולהיות איתנו ולהיות שמחים, ואני מאחל לכם את כל הטוב שבעולם. מזל טוב. אני רוצה לאחל לשיה וענת מזל טוב והרבה אושר, ושיהיו בריאים ושיהיה להם רק תמיד כיף ביחד, כמו שכל הזמן. לענת, תמשיכי להיות כמו שאת, כי את מאוד מיוחדת, את כיפית, חבל על הזמן. בשביל איך שאת נראית, $1,000,000. לשיה, תמשיך להשתולל. כל טוב לשניכם. טוב, אני מאחל לשניכם מזל טוב. 50 זה גיל דווקא של אפילו פחות באמצע הדרך. בדיוק. ושניפגש הרבה ונשמח ביחד כמו משפחה הרי אנחנו. וכל טוב לכם. שי ידידי וענת ידידתי, אני מאחל לכם עד 120, בגיל 50 זה גיל כבוד כבר. חבר'ה מהים, ובמס הכנסה אני מבקש לשלם כמו שצריך, אחרת יהיה לכם בעיה. אחד לא קשור לשני. בהצלחה. שהם אנשים נהדרים, ותענוג להיות איתם, ובכל מסיבה, וכל פעם שאני רואה אותו, אני שמח להיות איתם. בכיף. אני מברך את שיה. בן כמה הוא? 50 עכשיו? 50. וואו, 50 זה דבר משגע. שיבדל לחיים ארוכים, שיהיה בריא, יהיה כל הזמן שמח, יעשה ספורט, הוא וענת, כמה שיותר, עד 120, שלא יעבור את זה, למה אני לא יכול לסבול אותו יותר מדי. לאמא יש יום הולדת 50. גם היא מתי? כן, היא באותו יום אנחנו חוגגים לשניהם. יופי, יופי. טוב, גם לך ענת, שתהיי לי בריאה. לשיה ולענת, תהיו בריאים ותצליחו בגידול הילדים שלכם. וענת, קשה לשחק איתך לפעמים, אבל תתרכזי, יוחאי אוהב אותך וממשיך לשחק איתך כל הזמן. לברכה, יוחאי. לענת ושיה שלום.
יש לכם יום הולדת, אנחנו מאחלים לכם יום הולדת שמח, נעים, אתם אנשים ממש נכבדים, כולם אוהבים אתכם בים, גם לפני המצלמה וגם אחרי המצלמה, וזו האמת. שתהיו בריאים עד 120. תודה. שי וענת, הרבה מזל טוב, עד 120. שה50 הבאות יהיו טובות, לפחות כמו הראשונות, ורק טוב. לשי וענת, מזל טוב, שנות ה50, סבא צעיר, והרבה אושר ואהבה מיוסי. לשי וענת, לאחל לכם הכל טוב בחיים, הרבה אושר, ושתהיו תמיד מיושרים כמו תמיד. צ'רלי, ביי. שיהיה לו באמת חיים ארוכים, הרבה בריאות לכולכם, גם להורים, גם לאמא, גם לאבא, מזל טוב, באמת שיהיו בריאים. וגם לנכדים ולנכדות, שיהיה לכם עד 120, ושימשיך לעבוד כמה שהוא לא רוצה, שימשיך לעבוד, כי עבודה זה בריאות. אז שי, צריך להגיד עליך דברים טובים, אז אני צריך לשקר. שיהיה לך המון מזל טוב, ועד 120, ותירגע קצת. טוב, לשיילה שיהיה במזל טוב הרבה, וגם לענתי שיהיה במזל. אנחנו פה כולם אוהבים אותך. רציתי להגיד כמה מילים טובות. אחרי תקופה של שנה וחצי, שנתיים שאני עובד איתך, אתה בחור פנטסטי, עזרת לי נורא, אני מאמין שאתה תמשיך לעזור לי. למעשה, לא שיה, אבא שיה, הוא בחור חביב, אני באמת אוהב אותך. אני מקווה שזה הדדי. כל הפולישטיקים וכל המסחר הקבוע שלך, אתה מלמד אותי, אז זה פנטסטי. אני באמת מאחל לך הרבה שנים טובות ונעימות עם ענת, ושתצליח. תודה. שי היקר, ההגון והנחמד, שיהיה לך הרבה מזל טוב והרגוע והעדין. ואני מאמין שבגיל 68 עוד נראה אותך פה, אז אוהבים אותך. סבא שי, האיש הכי ישר בכל זייפר, בכל האזור. הדובר אמת. כן, ירבו כמותך בזייפר. האיש הפלס שבחיים לא שיקר לעולם, שבחיים לא עונה בן אדם, אוהב לעזור, מתמיד. בחיים ותמיד גונב כוסות קפה חמים. איפה שהוא רואה קפה יש לו מחלה לקחת את הכוס. מצב רוח תמיד טוב ותמיד עם חיוך ודואג שכולם. והתספורת הנחמדה של בארט, אני מת על זה. שימשיך, כן ירבו כמוך, כן ירבו, אנחנו באמת אוהבים אותך. איש מיוחד במינו, אין כמוהו. לשי מזל טוב, ליום הולדת 50. תמיד אתה לחוץ ואין לך זמן בשבילנו, אתה רואה, אני עזבתי את כל השולחן העמוס הזה, לאחל לך מזל טוב, אז אני מקווה שאחרי גיל 50 יהיה לך זמן קצת בשבילנו, ושיהיה לך הרבה בריאות וכל טוב, והרבה נחת עם הילדים, וגם הנכדים, נכדות, לא? נכדות. היי, שהיה הרבה מזל טוב. אמנם לא הספקתי כל כך להכיר אותך, לא הייתה כל כך היכרות, אבל בהצלחה בהמשך דרכנו החדשה. המון מזל טוב, אורלי. לשיה, המון בריאות, אריכות ימים, שיהיה לך הרבה נחת מהילדים, מהאישה, מהנכדים, שתצליח בהמשך דרכך. ביי. לשיה, שיהיה לך מזל טוב, אם יש לך חלומות שעוד לא הגשמת, זה הזמן להגשים, שיהיה לך כל טוב. לשי היקר, בהגיעך לגיל 50, שתזכה להרבה נכדים טובים ושנים טובות ובריאות, אמן. אמן, אמן. זה מזל טוב גם לענת החמודה, גם לשיה, ושענת תהיה לה הרבה כוח להחזיק איתך מעמד, כי זה לא קל, ושיהיה לכם עוד הרבה שנים ביחד ובכיף. אינשאללה יהיה לו 125, ממני 5 שנים, ושיהיה טוב איתי מהשירות, גם הכי חשוב לי. בסדר? תגידו לו שיהיה לי שירות מצוין, שיקבל איתי, אני אקבל משהו ממנו סחורה. זה חשוב לי, בסדר? מזל טוב לשיה, שימשיך להיות איכשהו בחור טוב, נחמד, סימפטי, במיוחד אחרי עבודה. לא סימפטי בעבודה, אבל הוא בסדר. שימשיך ככה תעלה והצלח, ביי. לשיה וענת, מזל טוב. טוב שהחזקתם מעמד עד עכשיו. אני מקווה שתחזיקו מעמד עוד הרבה שנים. והכי טוב יצא לכם הילדים שלכם, שתדעו לכם. שלום ולהתראות. לשיה, בחגיגת היובל שלך, אני מאחל לך הרבה מזל. אני רוצה לראות אותך עוד הרבה שנים אצל זייפר.
מסור ונאמן כמו שהיית. עד 120 לך ולאנוצ'קה. יש לך אישה 10, תשמור עליה, היא תשמור עליך, ושיהיה לכם רק טוב. הרבה מזל מכל בית זייפר, ושתזכו רק לנחת מהילדים. ביי. ענתי החמודה, הרבה מזל טוב. אם לא היו מארגנים לך את היום הולדת הזה, אף אחד אולי לא היה יודע בת כמה את בכלל. ואני מאחלת לך שתהיי תמיד יפה, חייכנית, מלאת מרץ, כמו שאת ב-20 שנה האחרונות שאני מכירה אותך. את סבתא הכי קולית שאני מכירה, אין הרבה סבתות מאושרות כמוך, שגם ספורטאיות, גם משחקות כדורסל, גם עושות ספינינג, וגם יש להם פירסינג. בקיצור, הרבה אהבה, נשיקות, ואני אוהבת אותך. היי ענתי, כן, זאת אני. רציתי להגיד המון מזל טוב ליפה בנשים, או שיותר נכון להגיד ליפה במנהלות המכונים. אני רוצה לאחל לך, קודם כל, שתמשיכי להיות כל כך אנרגטית ועם כל כך הרבה כוח, ועם הפרופלור הזה בטוסיק היפה שלך, שדוחף אותך לעשות המון דברים טובים, גם בשבילנו ולמכון ולכל המנהלה, ואני בטוחה שאותו דבר גם למשפחה שלך ולילדים שלך ולחברים שלך. ומה שעוד רציתי לאחל לך זה שלמרות כל הכוח והאנרגיה והריצות המטורפות שלך, תמצאי קצת זמן שקט, לשבת ולהיות רק לעצמך וליהנות מהזמן הזה. ומה עוד? שכל החלומות יתגשמו. זהו, המון מזל טוב יקירה. כל טוב. לענתי, מזל טוב בהגיעך לגיל 50. תמשיכי להיות בוסית, חברה ואדם מיוחד, כריזמטי ומקסים. כולם אוהבים אותך. צוות פיזיותרפיה, נתניה דרום. ביי. ענת, אני מאחל לך חג שמח, מזל טוב לך, עד 120 תזכי לראות את נכדייך נשואים ואת נינייך. תודה רבה ולהתראות. ענת, שיהיה לך הרבה מזל טוב ורק טוב בחיים, ושתמשיכי לקנות אצלי הרבה עוגות. ביי. ענת, שמעתי שיש לך היום יום הולדת, אז קודם כל מזל טוב ועד 120, ושתהיו מאושרת ככה כל החיים עם הנכדה המתוקה שלך. וגם יניר מסר לך מזל טוב, נכון יניר? ביי מתוקה. מה, באמת לענת יש יום הולדת? היום? בת כמה היא? 16? מה את אומרת? בוא'נה, היא לא נראית. נראית בת 15 וחצי, תמיד נראית צעירה ענת. איזה כיף לה. אז אני מאחל לה יום הולדת שמח, במיוחד שזה נפל בחנוכה, שזה עם הרבה אור, והיא באמת, כמו התאריך לידה שלה, היא עושה הרבה אור. אז שיהיה לה עד 120. לענת מזל טוב, עד 120, ואת אחלה בחורה, ואנחנו אוהבים אותך, את קונה אצלנו הכי הרבה, וזהו, הרבה מזל. ענתי החמודה, שיהיה לך הרבה מזל טוב, נחת, בריאות. אני אוהבת אותך ואני רוצה להמשיך להיות איתך עד הפנסיה שלי. שיהיה לך הרבה מזל טוב. ביי. ענתי יקרה, עברנו כברת דרך משותפת ביחד. את יודעת, קצת קשיים, אבל בעיקר הרבה שמחות. בשנים האחרונות פעלנו בשיתוף פעולה מדהים בין שני המכונים, ואז אני גיליתי כמה שאת מקסימה, מסורה, אחראית, בעלת מקצוע מעולה, והעיקר שהיופי הפנימי שלך הוא לא פחות מהחיצוני. אני מלאת הערכה להצלחה שלך בלימודים, למרות שמאוד חסר לי השיחות הארוכות איתך בדרך מבאר שבע. אני מאחלת לך עוד 50 שנים של פעילות, מרץ, בריאות ונפש צעירה. המון נחת מהמשפחה הנהדרת שלך. מתה עלייך, אילתי. ענת שלנו חביבת הקהל. תמיד עסוקה, פעילה ולא נחה כלל. הייתה מגיעה בבוקר על עקב גבוה ונכנסת לעבודה כמו טורבו במנוע. סמלה יפה, אודם על השפתיים ופציעה מאתמול בשתי הברכיים. באגודל, בקרסול או בגב, היא תמשיך לעבוד דרך הגב. הצבעים התואמים של הבגדים והתכשיטים לא מפריעים לה לטפל בחולים, תמיד עם חיוך רחב על הפנים. כל הגברברים מחכים אצלה בתור, בלי חיבוק או ליטוף, אף אחד לא יעבור. מלאת חיים, סקסית ויפה, ספורטאית מצטיינת ואימא לדוגמה, רבת תושייה ורבת מעשים, וכן רקדנית ממש מהסרטים. אז מה נאחל לך, ענת אהובה?
שתמשיכי להיות כזאת מקסימה. בריאות, אושר ואהבה, איתנו ועם כל המשפחה. וכל צוות הפיזיותרפיסטים במכון בנתניה. רזיאל. תודה רבה. דפנה, מה את רוצה להגיד לסבא שיה וסבתא ענת? ועוד מה? לא, זה לא כל כך טעים. טוב, אז אני אנסה בכל אופן. אז אני רוצה לאחל מזל טוב לענת ולשיה. הם בני 50 עכשיו. איך הזמן עובר. אבל יש להם עוד הרבה לפניהם. שרק יהיה לכם טוב, ושתמשיכו לעשות חיים כמו שאתם יודעים לעשות. ושנתראה במסיבה של גיל 60 בעזרת השם. אז מזל טוב ולשמחות. אני רוצה להגיד מזל טוב להורים שלנו, אנשים משכמם ומעלה, אנשי קריירה וחברה והורים טובים, אנשים נפלאים. אנחנו נאחל להם מזל טוב, שכל חלומותיהם יתגשמו. אנחנו אוהבים אתכם. מכיוון שיש לי רק אחות אחת, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה, ומאוד מאוד מעריכה אותה, ויש לי גם בעלה של אחותי, סליחה, אני מאוד מתרגשת. וזו פעם ראשונה שאני מאחלת לכם 50 שנה, שיהיה עוד יותר ככה, שתחזיקו ככה, ותגדלו ילדים יפים ככה, וגם נכדים יפים ככה, ותמשיכו עם זה ככה. תחזיקו מעמד, הרבה שנים ביחד להתראות, ואני אוהבת אתכם, סופיה. דודה ענת, דוד שי, מזל טוב. לא יודע מה להגיד, מזל טוב, שתמשיכו ככה, כמו שאמא שלי אמרה. שיהיו לכם חיים טובים בהמשך, כל מה שיש לי להגיד. תודה לאל שהגענו, למה שהגענו, ואני רוצה שיהיה לכם טוב מאוד, כל החיים שלכם. עד 120, הלאה נראה. תודה רבה, ילדים. אני מאוד מתרגשת ואני מבקשת סליחה, אולי זה לא יצא משהו נכון. אני אומרת תודה רבה לאדוני שהוא שלח לי ילדים כאלה, כזה בת וכזה חתן, ושאנחנו עוד הרבה שנים יהיו ביחד, ושאנחנו נגיע עוד ליובילים שלהם, ואנחנו נשתוות ביחד כמו ששתינו עד עכשיו. מזל טוב לכם ילדים, ותהיו בריאים עד 120, עם ילדים שלכם ונכדים ועוד נינים. אני רוצה להגיד להורים שלי שאני מאוד אוהב אותם ומעריך את כל מה שהם עושים בשבילי. שיהיה להם המון מזל טוב ושימשיכו להיות זוג נפלא ולעזור לילדים שלהם ותמיד להיות בשבילנו. תודה ומזל טוב. לענת ושיה, הגעתם ל5 עשורים, תמשיכו כמו שהייתם עד עכשיו, הרבה מזל טוב ונתראה בשמחות. שתמשיכו להיות האנשים הכי חמים ואוהבים שאני מכירה. אני חושבת שהמתנה הכי גדולה שמישהו יוכל להעניק לכם זה שתוכלו לראות את עצמכם כמו שאחרים רואים אתכם. אוהבת אתכם. טוב, אז משהו מיוחד אין לי, כי בעצם כל הערב הזה זה ערב מיוחד במינו. מה שחשוב לי זה שתשימו לב שקובץ האנשים שנמצא כאן ורואה את הסרט הזה עכשיו, כל כך אוהב אתכם וכל כך מעריך אתכם, כי אתם עם כל החום והרגש והאמוציה שלכם ומה שמרכיב את כל אחד מכם ביחד, לחוד ואת שניכם ביחד, מראה כמה שאתם אהובים ומיוחדים. יש לי רק בקשה אחת קטנה משניכם, ושתפנימו ותבינו כמה שזה חשוב. אני אישית הייתי מבקשת שלגיל 50 אתם שניכם תפסיקו לעשן. אני חושבת שזה דבר שיעשה את כל הילדים המאושרים, ושאני אוהבת אתכם. אז נשיקות, ביי ביי. לענת ושיה, מזל טוב כפול לכם, הרבה בריאות ואושר והרבה ים. אוהבת אתכם, טובה. ועכשיו ענת, אני יכולה להגיד לך ושיה, אני הולכת לפגוש אתכם לשתות קפה אצל סבתא זושה. אז להתראות. וכולנו ביחד ביום מיוחד זה אוהבים ומברכים ומנחשים. שיה וענת, אתם אלופים. המון תודה למקי, לעורך והצעה.
Доброе утро, בנות. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר אור. как дела היום? תהיו בקשר. אבי אילן, נורמל. תראו מה הולך פה. אתם חייבים להכיר לי אותה. היום אנחנו נסדר לך את הסיפור, עליי. אל תדאג. אבל אין לי סיכוי איתה. היינו בשיעורה? גנטיקה. גוף הבא. מה? תראו מה עושים. אני לא הבנתי אנחנו הולכים, אני מראה מפה. אני אשלח לך מרצה עוד פעם. היא נדלקה למרצה. באמת? לא רואים. אקספרס פרימה המרצה הזה. אקסטרה אורדינר. משהו. תהיו בקשר. משהו. משהו. אוי, что такое? אוי, גנטיקה. היה! הקרסול, הקרסול. הקרסול. היה! אני לא יכול יותר. לא, בסדר, לא קרה כלום. בסדר לך. היא לא שמה, היא לא באה להציל אותי. אוי, אנוצ'קה, מה אני יש לך פצוע. היום? כלום, זה לא היא, זה לא היא. מה פצוע? סתם, הוא מדבר. הוא מדברת. רוצה בחורות. כן. אילן, תשלח לידה, שהיא תראה. אנוצ'קה, את לא מרגישה טוב היום? אז למה את לא בפעילות? יש לי מיגרנה. מיגרנה. אז אנחנו נחליף אותה. בסדר? איי, אני מת. אני לא מרגיש טוב. הקרסול. הקרסול, הקרסול. לא קרה כלום. בסדר, גמור. בסדר. היא לא באה. צריך להיות רצינות. היא לא באה, חבר'ה. מה עושים? עכשיו אנחנו חייבים להצליח. היא רוסיה שווה, לא סתם. אנחנו נצליח עכשיו. שיהיה, פעם שלישית זה תמיד מצליח. אני סומך עליך. אותה התוכנית, עכשיו מצליחים. אבל תמסור טוב, אילן, אני לא אני רואה אמסור אותי. מדויק, אני אמסור מדויק. הלאה, עכשיו. הכדורגלנים האלה. כואב. הכדורגלנים האלה זה משהו. אוי, אנוצ'קה, אנחנו עייפות. יש לי פסיכוזה. אני לא יכול. מה קרה לך? פה, הקרסול, פה. הקרסול? פה? הכל בסדר? תהיה בקשר. מה קרה לך? בקרסול? אנוצ'קה. אנוצ'קה. איך קוראים לך? שיה. אני אוהב אותך, אנוצ'קה. אני אוהבת אותך בחזרה. מגרצליה ועד רעננה. אנוצ'קה, אני אוהב אותך. שי, אני אוהבת אותך. תסדרי חדר. אני אכין אוכל. תהיה בקשר. שיוצ'קה. זה לא קרסול בכלל. זה קרסול ברוסיה זה קרסול. אנוצ'קה, אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך גם, חיכיתי לך כל החיים, אנוצ'קה. גם אני חיכיתי לך. אנוצ'קה. חיכיתי לך. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר אור. как דלה היום? תהיו בקשר. אבי אילן, נורמל. תראו מה הולך פה. אתם חייבים להכיר לי אותה. היום אנחנו נסדר לך את הסיפור, עליי. אל תדאג. אבל אין לי סיכוי איתה. היינו בשיעורה? גנטיקה. גוף הבא. מה? תראו מה עושים. אני לא הבנתי אנחנו הולכים, אני מראה מפה. אני אשלח לך מרצה עוד פעם. היא נדלקה למרצה. באמת? אקספרס פרימה המרצה הזה. אקסטרה אורדינר. תהיו בקשר. משהו. משהו.
שתות הקוצ'י! אוי, גנטיקה! איה! הקרסול, הקרסול! הקרסול! איה! אני לא יכול יותר. לא, בסדר, לא קרה כלום. תרגיש טוב. בסדר לך? בסדר. היא לא שמה, היא לא באה להציל אותי. אוי, אנוצ'קה, מה אני יש לך פצוע. היום? כלום, זה לא היא, זה לא היא. מה פצוע? סתם, הוא מדבר. הוא מדברת. רוצה בחורות. כן. אילן, תשלח לידה, שהיא תראה. אנוצ'קה, את לא מרגישה טוב היום? אז למה את לא בפעילות? יש לי מיגרנה. מיגרנה. אז אנחנו נחליף אותה. בסדר? איי, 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 איי. איי, אני מת. אני לא מרגיש טוב. הקרסול. איי, הקרסול, הקרסול. לא, לא קרה כלום. בסדר, בסדר, גמור. בסדר. היא לא באה. צריך להיות רצינות. היא לא באה, חבר'ה. מה עושים? עכשיו אנחנו חייבים להצליח. היא רוסיה שווה, לא סתם. אנחנו נצליח עכשיו. שיהיה, פעם שלישית זה תמיד מצליח. אני סומך עליך. אותה התוכנית, עכשיו מצליחים. אבל תמסור טוב, אילן, אני לא אני רואה אמסור אותי. מדויק, אני אמסור מדויק. הלאה, עכשיו. הכדורגלנים האלה. כואב לו. הכדורגלנים האלה זה משהו. אוי, אנוצ'קה, אנחנו עייפות. יש לי פסיכולוגיה. איי, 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 איי. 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 איי, איי, לא יכול. מה קרה לך? פה, הקרסול, פה. הקרסול? פה? הכל בסדר? תהיה בקשר. מה קרה לך? בקרסול? אנוצ'קה. אנוצ'קה. איך קוראים לך? שיה. שיה. אני אוהב אותך, אנוצ'קה. אני אוהבת אותך בחזרה. מהרצליה ועד רעננה. אנוצ'קה, אני אוהב אותך. שי,